כנס הנדלן הגדול ביותר בישראל נערך על ידי מרכז הבנייה הישראלי כמדי שנה, מהווה הכנס אירוע שיא של ענף הבנייה והנדלן בארץ. כתבנו לירן לוי הצטרף לשם בכדי לדעת מה יעלה בגורל יוקר הדיור. לירן לוי, שלום. כן, שלום, ערב טוב דנה. אנחנו נמצאים במלון הרויאל ביץ' באילת. זו השנה ה-15 שמתקיים כאן כנס עיר הנדלן השנתי של מרכז הבנייה הישראלי. לא מעט בכירים בעולם הנדלן שהגיעו לכאן בשביל לדבר על הנושא אולי החם ביותר היום, שוק הנדלן, השוק הרותח הזה. ומי שקיווה לשמוע כאן אולי בשורות על צינון שוק הנדלן או על התפוצצות בועת הנדלן או משהו כזה, אז לא על זה מדברים כאן, על זה שהמחירים כנראה יישארו פחות או יותר כמו שאנחנו רואים אותם היום, בטח שלא הוזלה במחירים. יש כאלה שתומכים יותר בצעדים שעושה שר האוצר משה כחלון, יש כאלה שתומכים פחות, אבל אין ספק שהכנס הזה הוא אחד הכנסים, אם לא הכנס היוקרתי ביותר של עולם הנדלן. כנס שנסגרות כאן הרבה מאוד עסקאות בהרבה מאוד כסף, ומי שעומד בראש הכנס הזה ומארגן את הכנס הזה זה רן רולס, יושב ראש מרכז הבנייה הישראלי. זו הפעם ה-15 שהכנס מתקיים. מה שונה הפעמים בכלל? זה נהייתה זירה שמרכזת את השחקנים המרכזיים של עולם הנדלן, עיר הנדלן. זה ממש עיר, אנחנו על 5 בתי מלון פה, 3,000 אנשים מהצמרת של הענף באים לייצר דיאלוג בין הממשלה לבין הרשויות המוניציפליות. יש פה עשרות ראשי ערים, מאות אנשים נציגים, והמגזר הפרטי שהוא בעצם בא ומשקיע. על הפרק כל נושא ההתחדשות העירונית, ההשלכות של מחיר למשתכן, נושא המשרדים, הנושא של תעסוקה היום מטריד הרבה מאוד ראשי ערים, איך מביאים תעסוקה, מקימים פארקים, מושכים חברות הייטק, משרדים אליהם לרשות, ובעצם מה שאנחנו רואים פה, הזירה הענקית הזאת, בעצם מחברת את כולם ביחד למפגש שבעצם נותן פלטפורמה לדיאלוגים, לשיחות, לשכנע, לעשות פיתוח עסקי, ופה בעצם גדלים גם הכוכבים הבאים של עולם הנדלן. תודה רבה לך, רן רולס. אז כן, אלה כאמור הדברים כאן מעיר הנדלן. רן רולס דיבר על הפוליטיקאים שמגיעים לכאן. אז היום הגיע לכאן שר השיכון והבינוי יואב גלנט, מחר צפוי להגיע ולנאום שר האוצר משה כחלון, ובהחלט צפויים כאן בכנס הזה 3 ימים מאוד מעניינים. עד כאן, חזרה אליכם מאילת. תודה רבה לך לירן.